אנחנו נמצאים בהולנד פלייס. אנחנו מצלמים תוכנית כושר חדשה, תוכנית שבה נכיר את הרגלי התזונה, את הרגלי הכושר, את הדימוי העצמי, את החרדות, את הפוביות של המפורסמים שלנו. נלמד להכיר אותם יותר לעומק, אבל לא מהפן הרכילותי, בידורי, מהפן האישי, הפנימי. מאוד מדליק. אחרי שראיין כמעט כל סלב ישראלי אפשרי מגובה הקורסה, צחי קומה מבשל לנו קונספט ראיונות חדש, כזה שיגרום למרואיינים להזיע מבחוץ ומבפנים. אנחנו עושים פה ממש עבודה שהיא עבודה מעבר לתוכנית, באמת, להראות שהעולם הזה הוא לא עולם זוהר, וגם לאותם מפורסמים יש הפרעות אכילה, וגם לאותם מפורסמים יש דימוי עצמי נמוך לפעמים, ואיך הם השתקמו, איך הם בעצם השתפרו, להראות שכולנו בני אדם, להראות שגם אצלם יש את הבעיות שרווחות אצל רוב הציבור, וזו המטרה בעצם. אש המבט שלך כובש, ואני פה מתרגש. ליאור הוא די דומה לי בדימוי גוף, אני טועה? עכשיו כבר פחות נראה לי. לא מעט מפורסמים החליטו לקחת את הסיכון ולהיכנס לחדר כושר יחד עם צחי החסון. בסוף גם יש איזושהי משימה, אחד מכם ירביץ אחד לשני. די, נו. חבל עליו. בחור חמוד דווקא. חמוד, כן. יש לנו לא מעט אורחים מעניינים, כמו מירי בועדנה, אנה אהרונוב, נטלי דדון. יש לנו לא מעט הפתעות, ליאור נרקיס, פאר טאסי, יהיה מאוד מעניין, אני מבטיח לך. יש לנו את רוסטנה רודינה. מה נשמע? אימא! השאלה הגדולה היא, האם הסביבה הלא שגרתית של הרעיון מוסיפה או גורעת ממנו? זה סוג של עינוי בעצם, שכן, כן, אתה צריך להתרכז בלנשום ולהכניס חמצן בגוף ולא במה אתה עונה. אז לך תדע מה אמרתי, קווה שיצא טוב. את לא יודעת איזה סקופים נתת לו, איזה חשיפות תרם. כרגיל, כל רעיון איתי הוא מעניין. אחרי 10 שנים בתחום, צחי יצר לעצמו לא מעט חברויות עם אנשי הביצה. אז איך בדיוק מראיינים חבר? קודם כל, היום כולם חברים של כולם. אין כתב שלא חבר של מישהו מסקר. בואו לא נתאמם. אנחנו לא... משותף שהאינפורמציה שתעבור לקוראי תהיה אינפורמציה אותנטית ולא איזה המצאה מופרכת. בסופו של תהליך, כמו שהפרה רוצה להעניק, העגל רוצה לנהוג וכל העדר נהנה מהחלב, זה קשר סימביוטי, ומי שיאמר אחרת משקר. סימביוטי! יצאת אינטליגנט! צחי מקווה שבין המשקולות להליכון, הוא גם יצליח לשמור על האתיקה העיתונאית שלו. תמיד, לפני שאתה כותב ידיעה, אתה חושב על עצמך. מה קורה אם היו כותבים עליך את הסיפור, את הדבר הזה, וזה בעצם גורם לך לחשוב פעמיים אם כן לפרסם, איך לפרסם, באיזו סמנטיקה לפרסם את הדבר הזה. אתה יודע, לפעמים הסמנטיקה מאוד חשובה, אני אתן לך דוגמה. אם זוג נפרד, סתם דוגמה, אם זוג נפרד, אנחנו בעצם לא נכתוב X נפרד מ-Y. אנחנו נכתוב ש-X ו-Y נפרדו.